נמשיך עם הוויבקה. אתמול קראנו את... סיימנו סלוקה 31. Among things conducive to liberation, devotion, bhakti alone holds the supreme place. The seeking after one's real nature is designated as devotion. אז פה הוא מדבר שאחד הדברים שתומכים בשחרור זה התמסרות. שהתמסרות בעצם היא holds the supreme place. היא חלק מאוד חשוב. ואז הוא מסביר שהתמסרות זה חיפוש אחר הטבע האמיתי של עצמך, זה מה שנקרא התמסרות. אז זה לא התמסרות לסיטואציה או התמסרות למישהו, זה התמסרות לחיפוש אחר טבע עצמי. והוא ממשיך לסלוק ה-32. Others maintain that inquiry into the truth of one's own self is devotion. They inquire about the truth of the self, who is possessed of the above mentioned means of attainment, should approach a wise preceptor who confers emancipation from bondage. פה בסלוקה 32 אחרים אומרים או maintain that inquiry into the truth, שחקירה לתוך האמת של עצמך, זאת התמסרות. אז בסלוק הקודמת הוא מדבר שחיפוש אחר עצמך, ופה חקירה לתוך עצמך זה בעצם התמסרות. מה ההבדל בין לחפש וחקירה לתוך עצמך? חיפוש אחר האמת לעומת חקירה לתוך עצמך. מה ההבדל? כשאתה לא מזהה, החקירה זה כשאתה מעמיק לתוך. אתה מזהה ואתה מעמיק לתוך. אוקיי. חיפוש אחר האמת זה אומר אתה לא יודע עדיין את האמת. אין ידיעה עצמית. אז אתה חוקר אם המחשבות הן אמיתיות או לא. או מחפש. חקירה לתוך עצמך זה בעצם שאתה כבר חווה את עצמך. והחקירה, השאלה, ללא המחשבה הזאת מי אני, בעצם משאירה את התודעה לנוח בתוך עצמך. זה בעצם inquiry into the self, שהיא כבר לא מנטלית. זה אומר התודעה נחה בתוך העצמי. רק החקירה מי אני, זה חקירה מנטלית לתוך עצמי. נכון, ואז אין בעצם תשובה. מנטלי יותר. והוא ממשיך, אותו אחד שחוקר לתוך העצמי, שיש לו... who's possessed of the above mentioned שמה שהוא מתכוון זה בעצם בסלוקה 19 עד 31 הוא תיאר מה נדרש, הבדלה, היעדר הצמדות לתוצאה עתידית, תודעה שהיא בהירה וכמיהה לשחרור,
ואחרי זה ההבנה מה זה הבדלה, ושיש נחרצות בין מה שאמיתי לבין מה שלא אמיתי. ואז הוא מתאר שההבדלה זה בין בין מה שאמיתי ולא אמיתי, והוא מתאר שהעצמי לבדו הוא ממשי והיקום הוא לא ממשי. כן? בסלוק ה-20 הוא מתאר את זה, נחרצות של התודעה שהעצמי הוא זה שהוא ממשי והיקום הוא לא ממשי, זה מה שנקרא הבדלה בין הממשי ללא ממשי. בעצם ההבדלה נעשית בין הדממה שלא משתנה לבין מחשבה. שהדממה שלא משתנה היא לבדה ממשית, והמחשבה היא בעצם דמיונית, לא אמיתית. והוא ממשיך שנדרש ויתור, שזה הרצון לוותר על כל הנאה שהיא חולפת כתוצאה מהתבוננות וראייה שבפגמים, שכל פעם שנצמדים לכל רעיון חווים סבל. ואז הוא ממשיך, מה תודעה שהיא בהירה ושהיא חובה רוגע, היא באופן רציף ממוקדת על זה שלא משתנה, על העצמי. לאחר שהיא לא נצמדת לרעיונות ואמונות. והוא ממשיך, מה זה עוד איכויות שנדרשות? זה היכולת לסבול כל כאב בלי שום רצון לשנות אותם, ולהיות חופשי בו זמנית מפחד או חרדה, זה נקרא איפוק. ואז הוא ממשיך, מה זה הכמיהה לשחרור, ואם היא חלשה איך מחזקים אותה, וויתור, כן, שברגע שיש אם יש ויתור, בעצם הכמיהה לשחרור יכולה לשאת פירות ברגע שיש, שהתודעה היא בהירה, שהיא יכולה לנוח בתוך עצמך ויש לה את היכולת הבדלה. אז כל הדברים האלה, בעצם כל המכלול הזה בתודעה, שזה אומר תודעה שהיא בשלה, תומך בחקירה לתוך עצמך. ואז הוא אומר, ברגע שיש לתודעה את כל האיכויות האלה ואת הבגרות הזאת והבשלות הזאת, זה approach a wise perceptor, לגשת לחכם שרואה. Who confers emancipation from bondage. בעצם אני לא יודע מה זה confers, שום בעצם משוחרר מכבילה, מכבילה, confers. confers. ERS.
רופא בלי האס רשום פה שזה להעניק. אין פה... להתייעץ. יכול להיות שזה להתייעץ. אז אם לרגע נעצור פה, בעצם הוא מצביע לתודעה מה נדרש ממנה לעשות עבודה. הוא עוד לא התחיל לתאר ולפרק את המנגנון של התודעה ואיך היא בלויה, למרות שהוא התחיל לעורר את היכולת הבדלה. מה מוביל לשחרור ומה לא מוביל לשחרור, מה נדרש מהתודעה. ובעצם אם אנחנו נבודד את זה, כל מה שנדרש מהתודעה זה לעשות הבדלה ועבודה ולהפנות את המבט פנימה לתוך מה שלא זז ולא משתנה, שזה בעצם אתה עצמך. אם לתודעה אין יכולת לעשות את זה, איך בעצם עוזרים ותומכים בתודעה שהיא תוכל להפנות את המבט פנימה ובאמת לעשות הבדלה ולחקור לתוך הטבע של עצמך. נכון? בעצם זה מה שהוא מדבר. כל ההכוונה היא מכוונת לזה, כי הידע מצטמצם לריכוז, הבדלה וחקירה לתוך עצמך. נכון? גם כל אחד יכול לראות שבינו לבין עצמו, גם אם קוראים יום יום, רגע ברגע, הספר לא נמצא איתה. מה שנשאר לתודעה זה או להתרכז או לעשות הבדלה. ריכוז יכול להיות סביב משפט, מחשבה, וגם למקד את תשומת הלב על הדממה זה גם אופן של ריכוז. נכון? אז ריכוז, אחרי זה הבדלה יכול להיות כשמחשבה מפליאה או איזה אמונה, אם המחשבה הזאת היא אמיתית, האם המחשבה הזאת זה בכלל מי שאני. נניח אני רוצה שיקרה משהו, ואז אני אשאל מי רוצה את זה? אני. האם זה מי שאני? קוראת הבדלה בין המחשבה לבין מי שאני, שזה חסר מחשבה, דממה שלא משתנה. כל אחד מהם יש את תלושתם. נכון. בעצם אפשר לראות שגם בריכוז יש הבדלה. הבדלה יש ריכוז, וחקירה לתוך עצמך יש ריכוז והבדלה. וכולם הם אחד תומך בשני, ובעצם בתוך כולם בלתי נהבדלה. מובנה ההבדלה עצמה.
עכשיו הוא רק... עוד לא ממש פתח את הביבקה, הוא רק נתן את מה שנדרש כדי שאפשר יהיה להניח. נכון, הוא לא פתח, הוא לא התחיל לפרק את את הגוף, את התודעה, הוא לא... הוא רק עושה הכנה לתודעה, מה נדרש, בשביל שני דברים. אחד, לחזק אותה. השני, לראות איפה המקומות שהתודעה חלשה. כי זה כמו מאיר את הפגמים. ברגע שנצמדים לתוצאה עתידית, התודעה יכולה לראות את זה. אם היא רואה את הפגמים שבזה, היא עצם הראייה, רואה ורואה ורואה, זה נושר. נכון? או ברגע שהיא רואה שהיא עושה הבדלה, רק היא עושה הבדלה בין מה שקורה לבין המחשבות. זה עדיין לא הבדלה מספיק עמוקה, כי זה על פני השטח, זה בין מה שאני חושב שאמיתי זה המציאות, לבין המחשבות על המציאות. שפה הוא מצביע על הבדלה שהיא בין השקט, שזה עצמך, לבין מחשבה. כלומר, אפשר לראות שזה יותר מכונס פנימה. אז לתודעה יכול לפחות תהיה בהירות ברבדים. מיחי בחוץ למחשבות אל המעבר. כן? אז זה מאפשר לראות ולהפנים. כמו עוד דבר, כמה נדיר זה בכלל שיש גוף. ואיך שגוף זה החפץ הכי חשוב שיש לאדם בשביל שהוא יוכל לשחרר את התודעה מהזדהות עם החפץ עצמו, מהבלבול הזה. למרות שהגוף זה לא הטבע האמיתי של מי שאתה, או זה לא אתה. אז יש פה בעצם כמו פרדוקס או סתירה. רגע, הגוף הוא חשוב, כי בלי הגוף התודעה לא יכולה להשתחרר מהזדהות עם הגוף, ומצד שני, הגוף זה לא מי שאני. כי אם אין את ההבנות האלה, אז ההבנה יכולה להיות מעוותת, והתודעה לוקחת את זה למקומות שהם לא בהירים. מה זה אומר? אם התודעה לא מבינה, והיא שומעת, הגוף זה לא משני, אז מישהו יכול לקחת את זה ויקפוץ מאיזה צוק, כי הוא ידמיין שהוא לא הגוף. רק אז הוא לא הבין בכלל על מה זה מצביע. פה הוא נותן את ההברה. תבין שאת האובייקט הכי חשוב כבר יש לך, שזה הגוף הפיזי וזה נדיר. בתור גוף פיזי, לגוף הזה יש מספר שנים. מה תעשה בזמן הזה זה גם מהותי, כי זה בעצם נדיר. נדיר שתהיה את הכמיהה להשתחרר, שהיא תהיה מופנית פנימה, לא החוצה, כי הכמיהה היא לאצל כולם. נדיר להיחשף לידע שיעורר את את הנחישות וההתחזקות להמשיך להפנות את המבט פנימה. נדיר לחוות את עצמך ולהיות מעוגן בתוך עצמך. כן? שהתודעה תשכון בתוך העצמי. אז אם מבינים את זה, אז התודעה מתחזקת ומבינה איפה להשקיע את האנרגיה. אם היא לא מבינה את זה, אז יכול מאוד להיות שכן היא כמהה להשתחרר, רק יש עוד כל כך הרבה רצונות לכל כך הרבה דברים בחוץ, אז היא, אין לה מספיק בשלות. כן? אז זה מה שבעצם... הידע עושה, אני רואה שני דברים. אחד, נותן בהירות. שתיים, בונה נחישות. שלוש, מאפשר לראות את הפגמים. ארבע,
מחדד את הדקויות של ההבדלה. הידע גם מבשים את התודעה? הוא גורם לתודעה להיות בשלה, כי ידע זה בהירות, תודעה בהירה. זה אומר, ככל שהתודעה חושפת את עצמה למשהו שהוא מכניס אור, הוא נותן בהירות, יש לה יותר אור, פחות חושך. כשיש בתודעה יותר אור, יש לה יכולת מה לעשות? הבדלה. ובאותה מידה, כל הידע הוא אשליה. כל הידע הוא לא האמת. כל הידע זה שאין בכלל ידע. כי הידע הוא רק גשר, הגשר הוא לא האגדה השנייה. הגשר רק מאפשר לחצות את האגדה. עכשיו, מה זה האגדה? הרי אנחנו לא חוטאים, אני לא יכול לחצות לעצמי. אני כבר עצמי. אז רק התודעה, בעצם הדרך שלה, התנועה שלה, היא חזרה לתוך עצמי. היא מתירה את הבלבול של עצמה בזה שהיא מדמיינת שהיא גוף פיזי. כן? אז היא, הדרך חזרה זה להתיר את ההזדהות שהיא אובייקט. ברגע שהיא לא מזדהה עם אובייקט, מה שקורה לה, היא נעלמת. כל עוד היא מזדהה עם אובייקט, היא נצמדת למחשבות על האובייקטים של העולם. כי היא מאמינה שהיא אובייקט. ואם היא אובייקט, זה אומר שהיא צריכה כל מיני אובייקטים בשביל לקיים את עצמה. כאובייקט, נכון? כי האובייקט בעצם, אם מסתכלים על השלושה דברים הבסיסיים שהאובייקט הראשון צריך, שזה הגוף, שזה אוכל, כן? אחרי זה ביגוד, ואחרי זה מחסה. זה אומר, כל עוד היא מאמינה שהיא אובייקט, היא מתעסקת בשלושת הדברים האלה, ואחרי שהיא משיגה את שלושת הדברים האלה, בגלל שהיא אובייקט והיא לא חובה עושר, היא חובה חוסר מנוחה, כי היא רוצה, הרצון לא נח בתוך מי שאני, אז עוד פעם הרצון עלה, ואז היא רוצה עוד אובייקט, ואובייקט אחר, ואובייקט כזה, ואובייקט, וזה לעולם היא לא נחה, ולא חובה מנוחה אמיתית. מה שהיא חובה, זה חוסר מנוחה. רק הראייה של זה, אולי תראה את הפגמים של הרצון להיצמד, רק התפיסה של אובייקטים ממשיכה לעלות בזיכרון. יש עדיין תפיסה של אובייקטים. כי זה הרגלים, זה מה שנקרא ההתניות. אפילו כשאין... אפילו שיש ראייה ש... זאת אומרת, אין הזנה של זה, כי הרצון הוא הדלק של כשאין הזנה, זה אומר ההתניות עולות ומשתחררות. מתנקה. כשיש הזנה, בעצם משמרים ויוצרים עוד. נכון? התפיסה של אובייקטים ממשיכה לעלות, זה לא מזין את זה. אם אין רצון, זה ממשיכה לעלות. אם אין התנגדות או רצון? התנגדות זה עדיין הזנה של רצון. כי התנגדות זה אומר לא רוצה. לא רוצה את זה. שלא קשור לאיזשהו רצון,
אחרי זה, איך, איזה חוסר מנוחה שהוא לא קשור, שהוא לא קשור, הרי הרצון קשור למשהו, נכון? לעוד מחשבה שנתמכת על ידי דמיון. אני רוצה אובייקט, ואז אני מדמיין שאם אני אציג אותו אני אהיה יותר מאושר. אין לי איזשהו רצון חיצוני למשהו, לא שאני רואה לפחות, לא שידוע לי, ועדיין זה חוסר נוחות. אולי קיימת כי יש משהו שאני לא רואה, או שזה פשוט עולה. דבר ראשון, החוסר מנוחה זה התגובתיות שמופיעה. חוסר מנוחה זה תגובתיות. יש איזו תגובתיות בתודעה. אם התגובתיות הזאת מופיעה ובעצם לא מתנגדים לה, זה מתנקה. אם מתנגדים לה, אז בעצם מזינים אותה. מזהה את זה? את, כשאת אומרת חוסר מנוחה, איפה את חווה את החוסר מנוחה? בגוף. מה זה אומר? איך זה מתבטא? אוקיי, ועכשיו את אוהבת את זה או לא? זה אומר, יש באופן לא מודע רצון להיפטר מזה. זה יוצר קונפליקט פנימי מול הדבר. עכשיו, אם תחושי רגע... הרצון להיפטר מזה הוא חיצוני? הוא רצון למשהו חיצוני? כן, כי להיפטר מהתחושה, נכון? זה חיצוני. התחושה נחווית בגוף הפיזי. זה סביב הגוף. בעצם זה תגובתיות לתחושה עצמה. את רואה את זה? אני רוצה שזה כבר יהיה. זה התגובתיות. ואז אם אנחנו חוזרים, הוא דיבר מה זה איפוק, זה היכולת לסבול או להיות עם כל אי נוחות בלי שום, ולהיות בלי שום רצון לשנות את זה, ולהיות חופשי מפחד. לא כל סיטואציה, כל תחושה יש פחד, רק יש תחושות שמעלות פחד, נכון? כי התודעה מתחילה לדמיין מה זה אומר. זה בעצם איפוק. זה אומר, יש תחושה ולהיות שווה נפש עם זה. נעצור רגע עם אביבה.